בפרשת השבוע כי תצא כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך ותנתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שפיו וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. התורה פה אומרת לנו מצווה או יותר מאוד מאוד יוצא דופן. עם ישראל נלחם במלחמה וחייל, לוחם יהודי ראה בשביה, בשבי, ראה אישה יפה תואר. אומרת התורה, אם האדם חשק בזמן המלחמה באישה יפה תואר, מותר לו להיות איתה. לכאורה הרי זה פלא גדול, זה כנגד כמעט כל התורה שאנחנו מכירים. חייל יהודי חשק בשבועה יפה תואר, על זה מתירים לו את זה? רש"י אומר לו, דיברה התורה כנגד היצר הרע. מה הפירוש? כל התורה מדברת כנגד היצר הרע. כל התורה מלמדת אותנו איך להתמודד עם היצר הרע. למה דווקא פה, בשעת מלחמה, התורה מתירה לחייל יהודי פעם אחת להיות עם אישה עם שבועה יפה תואר, ונזכור שמדובר פה בגויה, לא ביהודיה, איך זה יכול להיות היתר הזה? אומר אור החיים הקדוש, שבוודאי סוד גדול מאוד יש בהיתר הזה. כי לא יכול להיות שהתורה תתיר לעם ישראל אפילו פעם אחת להיות עם גויה. אז מה אם היא נפלה בשביה? איזה היתר יש בזה? אכן אומר אור החיים הקדוש, שאם חייל יהודי, ונזכור שהחיילים היהודים מדובר על צבא דוד ועל צבא שלמה, אם חייל יהודי מרגיש שיש לו איזשהו מציאת חן, מוצא חן ביניו, איזשהו גויה, אומר אור החיים הקדוש, בהכרח שיש בה ניצוץ קדוש. והתורה התירה לחייל היהודי להיות עם השבויה יפה תואר, התירה מצד זה שיש בה ניצוץ קדוש, ועל ידי שהוא יהיה איתה, יביא אותה לביתו, ויכול להיות שהוא יתחתן איתה גם, הוא יגייר אותה ויתחתן איתה, על ידי זה הוא פודה נשמה קדושה שנפלה בין הגויים, בסוד חטא אדם הראשון שנפלו נשמות ישראל, נשמות קדושות, נפלו לשבי, נפלו להיות בין הגויים, וזה סוד הגרי צדק. וכשאם חייל יהודי בשעת מלחמה יש לו מציאת חן, מוצאת חן בעיניו שבועה יפה תואר, בהכרח יש בה ניצוץ אלוקי, ועל ידי שהוא יהיה איתה ויביא אותה לתוך ביתו, על ידי זה בעצם הוא פודה ומציל את הנשמה האלוקית שבתוכה. ובעל זה, בספרי החסידות, ביאור נרחב על הדבר הזה. כתוב שם דבר מאוד מאוד עמוק, שכל העבירות שיהודי עשה, ודאי שהעבירות זה דברים לא טובים, אסור לנו לעשות עבירות. אבל אם אדם חוזר בתשובה, מתברר למפרע על ידי התשובה, שהוא יכול לעלות מכל העבירות שאדם עשה, בכל התחומים, בכל הבחינות, אדם יכול לעלות ניצוצות קדושה דווקא מתוך העבירות. ועל ידי זה, האדם, הבעל תשובה זוכה להיות בבחינת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כי מתברר למפרע שכל עבירה שאדם יהודי עשה, בוודאי שאסור לנו לעשות עבירות, אבל אם אדם עשה עבירות, והוא חוזר בתשובה, מתברר שבתוך העבירות היו ניצוצות קדושה, היה רוחניות נסתרת בתוך העבירות, ואם אדם לא יעשה תשובה, הוא יענש על זה. אבל אם אדם יעשה תשובה, על ידי זה הוא יזכה להעלות ולגלות את הרוחניות, האלוקות, את הנסתר שיש בתוך כל העבירות, ועל ידי זה תהיה מדרגתו גבוהה מאוד מאוד. ולכן אמרו חז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. ורש"י כותב, רש"י במסכת סנהדרין כותב, שמקום הבעל תשובה, אין בריאה יכולה לעמוד במחצתו של הבעל תשובה. כל כך גדולה מעלת התשובה. לכן עכשיו יש לנו את ההזדמנות הגדולה ביותר לחזור בתשובה, להרבות בשיחות, בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אנחנו בני מלאכים, אנחנו רוצים להיות בארמון המלוכה, לא רוצים להיות מחוץ לארמון המלוכה. בארמון המלוכה זה התורה, זה התפילה, זה מצוות, מעשים טובים, מידות טובות. לכך נבראנו, ולבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תעזור לנו להיות מבני היכלי המלך. כך בראת אותי להיות בן מלך, תעזור לי להיות במקומי אמיתי, להיות בן מלך. כשאנחנו מבקשים את זה עכשיו בדור העקבתא דמשיחא, על ידי זה אדם יזכה לחזור בתשובה שלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.